רוצה להגיד משהו על הריטריט? כן. שזה יומיים כאלה מרוכזים? הריטריט היה מדהים, גם המנחה הייתה מדהימה. אנשים באמת שפגשתי שם, אני חושבת, הלכו איתי דרך ארוכה. יש בזה ממש משהו שאתה, לשים את הקרביים שלך בלב של עיניים טובות, כי זה מה שנורא חזק שם, זה העיניים הטובות. אז בשביל מה צריך ריטריט? כי זה מאפשר זמן השתהות שלא קיים ביום-יום. והאמת, הגעתי למקומות אחרים ועמוקים בתהליך החקר שלי, שנתתי לו את השם עד שניפגש. עד שניפגש, כי אני מאמינה שזה יקרה אחרי שאני אעבור מהעולם הזה. והעניין שיש לי בנשמה ומה שקורה לה לאחר המוות הולך וגובר. והיו לי תובנות בעניין הזה בבית הקברות של המנזר. עד שזה יקרה, יש בינינו עדיין קשר, גם עם אחר, ממה שהיה וממה שיהיה. ועד שניפגש, במובן של מה אני עושה עם החיים שלי עד אז. וואו. קודם כל תודה שחלקת את קודש הקודשים הזה, של הטקסט הכל כך אישי הזה. ממש